שלום לחבר הכנסת יולי אדלשטיין, יושב ראש ועדת החוץ והביטחון. שלום וברכה. אתם חוזרים לעבודה בכנסת, בוועדה, אחרי האסון הזה שהתרחש, התרחש במשמרת שלכם. תחושה קשה, אני חושב, של כל אזרח ישראלי, ודאי גם שלנו. אני בכלל חושב שכל אחד שנמצא בתפקיד כלשהו במערכת שאיכשהו רלוונטי, הולך לישון בערב וקם בבוקר עם התמונות של, גם של הילדים החטופים וגם של הקורבנות של האירועים הנוראים. ברור לגמרי שזו תחושה קשה, אבל אנחנו לא במצב, גם בוועדת חוץ וביטחון וגם אני כיושב ראש ועדת חוץ וביטחון, רק לשבת ולהתייפח. אנחנו עובדים, אנחנו משפרים מה שצריך לשפר מול גורמי הביטחון, צה"ל, שב"כ, הקבינט המדיני ביטחוני. אנחנו דואגים למילואימניקים שהתגייסו בצו 8, כדי שאף אחד מהם לא יישב חודש, חודשיים במילואים ויחשוב איך הוא משלם את המשכנתא ואיך הוא משלם את הביטוח הלאומי. יש לנו מלא משימות, אנחנו עובדים הרבה, וזה מה שצריך להיות במצב שנוצר. אז גורמי הביטחון הטעו אתכם? אני אמרתי לא פעם ואני חוזר ואומר, את כל הבירורים האלה, מי אשם, מי לא אשם, מי ידע, מי לא ידע, מי יטעה, מי לא יטעה, את כל זה אנחנו נעשה בשש אחרי המלחמה. אנחנו צריכים לנצח, אנחנו צריכים לדאוג לכך שאף חמאסניק לא עומד על הרגליים עם נשק ביד, שהחטופים חוזרים הביתה, שאין שום סכנה מן הדרום למדינת ישראל מטעם חמאס. כשאנחנו נשיג את המטרות האלה, תאמין לי, יהיו בדיקות מאוד יסודיות של מה שקרה, כולל האחריות של כל אחד וכל אחת, וגם הוועדה תבדוק, וגם הוועדה תבדוק את עצמה, וגם אחרים יבדקו את הוועדה. אין לי שום ספק בכך. אתה יודע, גורמים שנמצאים עכשיו בקואליציה, שהצטרפו אליכם לקואליציית החירום, הם אמרו שהחמאס מורתע, אז הבלון הזה פשוט התפוצץ? הלוואי ורק גורמים בקואליציה. הייתה איזושהי תחושה בדרג המדיני, בדרג הצבאי, בתקשורת, בציבור, שחמאס עם זנב מקופל בין הרגליים, שהחמאס מורתע ואין ממנו שום סכנה אמיתית. נשאלו גם שאלות סביב הנושא הזה בוועדת חוץ וביטחון וניתנו גם תשובות, אבל כמו שאמרתי, ברור לכל ילד עכשיו שהקונספציה הזאת קרסה, ואת הבדיקות למה וכמה נעשה אחרי המלחמה. אז מדברים על לנצח את החמאס, להכריע את החמאס, אבל איך זה נראה בפועל? מה זה הכרעה מוחלטת? הכרעה מוחלטת אומרת שכפי שאמרתי, אין סכנה מטעם חמאס לכיוון מדינת ישראל, קרי, אין להם נשק, אין להם יכולת, אין להם פעילים, אין להם מחבלים בשורות שלהם, ואת כל המטרות האלה הצבא מפרט לתוכניות אופרטיביות שמוצגות לקבינט, מוצגות בפנינו. אני מקווה מאוד שאנחנו נוכל להשיג את המטרות האלה, אבל אני גם אומר לציבור, גם את זה אסור להסתיר, שאנחנו לא באיזה אירוע של זבנג וגמרנו, אנחנו לא באירוע שימשך יומיים שלושה. אם אנחנו רוצים להשיג את המטרות האלה, אנחנו נכנסים לתקופה לא פשוטה כמדינת ישראל, כצהל, ככלל הציבור, ואני מקווה מאוד שאותה רוח של 90% מן הציבור שעומדים כתף אל כתף ונלחמים ביחד ומרגישים את אחדות הגורל, אותה רוח תלווה אותנו לאורך כל המערכה, והעיקר גם אחרי המערכה. ואתה חושש שנשמע יותר ויותר קולות שינסו ללחוץ על ישראל, להרגיע, להוריד את הרגל מהגז? אני סמוך ובטוח שיהיו גם קולות כאלה, אסור להקשיב לקולות האלה. אנחנו צריכים באמת בצורה הכי פשוטה והכי הכי פשוטה, אני לא אחפש מילים נוספות, להשיג את המטרות האלה, וכל מי שקורא להפוך את המציאות של היום לעוד סבב בלחימה, אז אני לא חושב שהוא מבין על מה הוא מדבר. טוב, בוא נסיים בבקשה בתחושות שלך. אסון באמת בלתי נתפס, לא בטוח שאנחנו כעם בכלל עדיין מאקלים את מה שקרה כאן. תחושות קשות, כפי שאמרתי, כל אחד מאיתנו רואה לנגד עיניו את התמונות הקשות, שואל את עצמו או את עצמה איך יכל לקרות דבר כזה אצלנו במדינה היהודית שקמה כדי להגן על היהודים. אבל אני חוזר ואומר, ההבדל הוא בין מצבנו לפני 100 או 150 שנה, שאנחנו תוך כמה שעות אחרי שקצת מתוששים מן האירוע, כבר יודעים לגייס מאות אלפי מילואימניקים, כבר יודעים להזיז את כוחות הצבא, כבר יודעים להיכנס לפעולה המדינית והביטחונית והמודיעינית. זה ההבדל, ואת זה צריך לשמר, ואת זה אפשר לשמר רק כשאנחנו מאוחדים.
חבר הכנסת יולי אדלשטיין, יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, תודה רבה. תודה.